שלום, היום אספר לכם על חמישה רכיבי תזונה הכי חשובים לבריאותנו, בקצרה כמובן, שמומלצים כמעט לכל כלל האוכלוסייה לשמירה על בריאות אופטימלית ולשמור על עצמנו צעירים יותר לטווח ארוך יותר של זמן. ונתחיל בחומצות שומן. בעבר בני האדם היו אוכלים חומצות שומן בצורה מאוזנת, בעל כורחם למעשה. היחס של חומצות השומן אומגה 3, החומצות שומן הנוגדות דלקת, ליחס האומגה 6, חומצות השומן שיוצרות דלקת, היה בערך יחס של 1:1 עד 1:2. אך כיום בעולם המערבי, היחס הפך ל-1:15 עד 1:30 לטובת החומצות השומן הפרו-דלקתיות, היוצרות דלקת. וכך למעשה ניתן להבין את העלייה במחלות הדלקתיות. ובמחלות הדלקתיות, המחלות הכרוניות, כמו מחלות דלקתיות, כתרשת עורקים, סוכרת, דלקות מפרקים, אסתמה וכו'. לכן ישנו הצורך להגביר את צריכת חומצות השומן מסוג אומגה 3, הנוגדות דלקת, היות ולחומצות שומן אלו ישנה השפעה דלקתית, שעשויה לאזן מצבים של אלרגיה ודלקות שונות. לאזן מצבים של אלרגיה ודלקות שונות, כמו מחלות ארטריטיס, אסתמה וכו'. שיפור בתפקוד מערכת העצבים, החשיבה והריכוז גם הם תורמים, אומגה 3 תורמת לזה בעיקר, ואיזון ברמות השומנים בדם, וכמובן גורמים נוספים. ישנם מקורות לחומצות שומן מזוג אומגה 3 מעולם החי או מעולם הצומח. למשל, חומצה אלפא-נילונאית שמצויה בעולם הצומח, כמו באגוזי מלך ובכלל באגוזים, שמן פשטן, זרעי צ'יה וגם בעלים ירוקים בכמות נמוכה יותר, או מקורות מהעולם החי, הם למעשה הסוגים הפעילים יותר, היעילים יותר של אומגה 3, והם ה-DHA ו-EPA שמצויים בעיקר בדגים, בשומן של הדגים ממי מעיינות קרים. וגורם חשוב נוסף הוא הפרוביוטיקה, שחשובה מאוד לאיזון לאקולוגיה של מערכת העיכול, למניעת התרבות חיידקים פתוגנים, מחוללי מחלה, וירוסים, שמרים, כגון קנדידה אלביקנס וכו'. חיידקים פרוביוטיים מסייעים לעיכול המזון, ליצירת ויטמין K למשל גם, הם גם כן חשובים. כמובן לאנשים שנוטלים אנטיביוטיקה או נטלו אנטיביוטיקה, גם כן חשובה הפרוביוטיקה, כי היא בעצם מסייעת לאיזון הזה. כשאנו אוכלים למעשה עופות או בשרים לא אורגניים, אלה שקיבלו טיפולים אנטיביוטיים, אנחנו מקבלים את חלק מהאנטיביוטיקה אלינו למחזור הדם, למערכת העיכול, שפוגעת בחלק ממערכת העיכול, כמו גם אלה שמרבים בשתיית קפה ואלכוהול, מצבי סטרס, פרוביוטיקה, תוספת של פרוביוטיקה, או מאכלים שעשירים בפרוביוטיקה אכן מסייעים, גם תרופות כמו גלולות למניעת היריון, סטרואידים וכולי, מגבירים את הדרישה לפרוביוטיקה. מקורות לפרוביוטיקה במזון הם בעיקר ביוגורט, לאלה שצורכים מוצרי חלב, וירקות מוחמצים, כמובן מתוצרת בית, גם מיסו, או מתוספי תזונה שמקבלים אותם בכמוסות. ורכיב חשוב נוסף הוא ויטמין D. מקורות לויטמין D הם באוכל, בעיקר בשומנים, אוכל שומני מאוד, כמו חלמון הביצה הצהוב שמכיל את השומנים של הביצה והכולסטרול, דגים ובשרים שמנים, מקורות יעילים. המקור הכי יעיל לויטמין D הוא אור השמש. אחר כך סיפרתי לכם הרבה פעמים בעבר, לכן אנשים שלא נחשפים מספיק לשמש, יסבלו יותר למחסור בויטמין D. ולמרות זאת, למרות שאנחנו נמצאים במדינה שטופת שמש, במדינת ישראל, שהיא מדבר למעשה, רבים מאיתנו עדיין סובלים ממחסור ויטמין D, וזאת בגלל שאנחנו לובשים בגדים ארוכים, או לחילופין נמצאים במשרדים, במקומות ממוזגים וסגורים. אך יש לציין כי ניתן לבדוק את רמות ויטמין D בדם, ורצוי לעשות זאת כדי לדעת שאנחנו בטווח האופטימלי. ויטמין D חיוני לפעילות התקינה של מערכת החיסון, הצבא של הגוף שלנו, החל ממלחמה במחלת סרטן ועד כדי מלחמה במחלת שפעת, כן, וירוסים וחיידקים, למניעת אפילו דיכאון הוא חשוב, לתקינות מערכת הקרדיו-וסקולרית, מערכת לב וכלי דם וכמובן לגורמים נוספים. וכמובן ישנם גם כן תבלינים כגון הקורקום והזנגביל, הג'ינג'ר, שהם תבלינים בעלי פעילות אנטי-דלקתית משל עצמם. הקורקום למשל מסייע לשיפור תפקודי הכבד, והזנגביל למשל מוביל את הקורקום אל הפרקים והוא יעיל נגד דלקות פרקים, וכך, על כך דיברתי כמובן בעבר. אם אתם רוצים אני אשאיר לכם קישור כמובן, אם תבקשו אז תקבלו כמובן. וכמובן אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לשאול אותנו כאן בתגובות למטה של הסרטון.
וכמובן לשתף את הסרטונים מהחברים שלכם.